שם יחוד, קודשי הבחור שמינתם. הערב הילולת אדוננו הרמב״ם. כף בטבת, גם הילולת קודש הקודשים רבי יעקב, אבו חצירה, זכותם יגן עלינו. קדושי העליון, חסידים, קדושים וטהורים, שהניחו ראש שמאז בעולם, ועד היום השתבח שמו לעד, איזה פסק הלכה אפשר, שלא לחצות את הרמב״ם מכמה כיוונים. הרמב״ם, זכותו יגן עלינו, כתב מעל 400 חיבורים. כתב פירוש על כל הש"ס בבלי, על כל הירושלמי. כתב ביור על כל התנ"ך. כמו רש"י, יש גם רמב״ם על כל התנ"ך. כתב פירושים רבים מאוד. ספרים רבים, מעל 400 ספרים. בעוונותינו הרבים והרעים. מתנגדים שלו, אספו כל הספרים שלו, שרפו את כולם. הגמרא אומר, נותר לנו כמעט 10% מהספרים. יותר מ-90% הלך לאיבוד. כך קיבלתי מאבא, מופת הדור רבי יורם מיכאל, זכור לטוב. במעט של המעט שנשאר, 7, 8, 9%, תראו כמה גלוסקאות עושים מהם. הערב מתחיל מחזור העולמי של הרמב״ם. כל שנה, בהילולה שלו, מתחיל המחזור של השנתי. יש רמב״ם שנתי, ויש מחולק לשלוש שנים. אם אדם עושה כל יום, ג' פרקים של רמב״ם, זה אפילו הגרסה המועילה בהם. בחסידות וקבלה, גרסה לא מועילה. גם קשקשו לכם שכן, אני אומר לכם, אין בזה תועלת. אני החסיד הכי גדול של גרסה, אני אומר לכם, אל תשקיעו בזה, תשקיעו בגרסה, בניגלה כן. אם תגרוס משניות זה מצוין, תגרוס ניגלה של תורה זה מצוין. בחסידות, כל העומקים צופנים בתוכם עומסים, עומסים של תובנות. כל חכם, כל פוסק וכל מקובל. בחסידות וקבלה, מי שידיו רב לו גם שם, לא כל אחד זכה, מי שזכה כבר להיכנס ולגלות עולם שם, הם תומנים לפחות פי 9, פי 10 במה שפותחים. אומרים מגלה תפח ומחסה תפחיים, הם מגלים תפח ומחסים 9. וכל חכם בפנימיות ככה זה. בניגללה. הרמב״ם, לשון שלו מאוד קלה. יש כמה חכמים זכו, קיבלו מתנה מהקדוש ברוך הוא, זה נקרא לשון לימודים, בהירות גדולה מאוד. למשל הרמב״ם, למשל החינוך, למשל רבי יחיאל מיכאל אפשטיין, ערוך השולחן. לשון מאוד מאוד מתוקה. גם מי שלא ניחון באיזה כישרון מיוחד, אם יתמיד, הוא ממש ברור מאוד. למשל הרמב״ם, דבר שהוא לא הסביר בהלכה א', בהלכה ז' הוא יסביר. השיש הוא מין סלע. והוא קבוע באדמה. וחוצבין אותו מן הערים, מהסלעים נגיד. ומחפים בו בתים של שרים, מלאכים ורוזנים. והוא יקר ערך. אז מה אתה מבין? מה זה שיש? גם מי שלא מבין, יבין עכשיו מה זה שיש. שזה סלע, זה אבן, זה לא מן עץ, זה מהטבע, וחוצבים אותו מהערים, ומחפים בו בתים של שרים ורוזנים ועשירים ומלאכים. מסביר לך את זה מכל הכיוונים. מאוד מאוד ממחיש, מאוד מוחש, הוא מאוד נגיש. הוא מסביר כל דבר ברחל בתך קטנה. וגם מה שלא הסביר, בהלכה א', בהלכה ג', או ד', או ס', הוא יסביר לך את זה. אי אפשר לצאת מהרמב״ם, לא מובן. יש מעלה מאוד גדולה לאדם שלומד רמב״ם כל יום. הוא כותב, בהקדמה שלו, ליד החזקה. למה הוא חיבר את החיבור הגדול הזה של היד החזקה? בגלל שהוא ראה את הדורות מתמעטים והולכים, הולכים ומתמעטים. הוא ראה איסורים גדולים פוקדים בני אדם, מסכנים, יש לו צרות של עניות, יש מקומות של שיעבוד, יש כאלו איסורים שחולאים בר מינן,
כל אחד מהבונות איזה חבילות יש לו על הכתפיים שלו. כל אחד מה הוא סובל. כמעט אין לך אדם שאין לו כמה אבונות איזה צרות שמעיקים לו על הלב שלו, על הנפש שלו. אדם שתרוד לא יכול ללמוד תורה. יש דרך הלצה אומרים, כל תורתו של דואג, מן השפה ולחוץ. אדם שדואג ותרוד, איפה יש לו יישוב הדעת? לסוג ישמעת את הליבה דלחתה, לרדת לעומקם של סוגיות, ויהיה לנושוע בעמק, מלמד שאלן בעומקה של הלכה. איפה יכול להגיע לזה, תגידו לי? מי יכול להגיע לזה? איך? באיזה כלים מסכן? תרוד הרבה. חייב יישוב הדעת. פה תבינו גם את המעלה. העצומה הענקית והאדירה של מי שהוא מהווה תמכין דאורייתא. שהוא שותף פעיל לעמלי תורה. מכוח שאתה עוזר לו להסתכר, הוא יכול לקבל שוב הדעת. והוא לן בעומקה של הלכה, שכר שלך גדול לאין קץ. זה דבר ענק שבענקים, אדיר שבאדירים. אז הרמב"ם ראה שהדורות מתמעטים והולכים, הולכים ומתמעטים. כל כך הדורות קשים, האיסורים שבני אדם קשים, לא הדורות, האיסורים שפוקדים בני אדם הם קשים. אמר הרמב״ם, מה נעשה? עוד היה שולחן ארוך. הרמב״ם 800 שנים, קצת יותר. הרבה שיש היום לא היה אז. נכון, נהיה לנו תלמוד. מעט מכתבי רבותינו הגאונים, קצת מאלו שקדמו לו מהראשונים, וזהו. אמר הרמב״ם, אני אכתוב חיבור שהוא קל. קל התפיסה. לכן תשימו לב, הרמב״ם לא כתב מקורות. כל מילה שלה יש, שכתב הרמב״ם יש טילי טילים של מקורות עליה. ברוך שכיוונת לדעתי. כל מילה של הרמב״ם יש לו טילי טילים של מקורות. אבל הוא לא רוצה להשיח דעת. בדור שלנו יש הרבה חכמים שמשוויצרים גדולים. כל דבר משוויצים וכן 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 וכן. אבא עליו השלום, הוא לא הסכים בדרך הזאת. הוא אומר, שאתה כותב, תכתוב הרבה מקורות. יגדיל תורה ויעדיר. זה תורה שיש לה בית אב. כי כתיבה היא נצחית. איך אנחנו יודעים היום רמב״ם, אם הרמב״ם לא כתב? רש"י, ותוספות, כל בעלי התוספות. מאות של, של גאון העולם. כל רבותינו הראשונים, והאחרונים, סבוראים, קודם להם ואחריהם, עד הדורות שלנו, שכתבו. כתיבה זה סוג של חקיקה לדורות. אבל דרשה בציבור, לא צריך להרבות במקורות. תגיד, הגמרא אומרת, תגיד, נידע למדוות, חגיגה י' ג', תגיד, תן מקור אחד, שתיים, לא צריך יותר מזה. ככה בסבר. בפרט, שהמוח לפעמים סוטה מיד הצידה. לשעבר, היו המוחות מרוכזים מאוד. תראו בחלב הארץ, פרק א', חלק ראשון, פרק ראשון, ענף ד' במיטב הארץ, עניין לימוד ועסק התורה בשבת. העתקתי חלק זהיר ממה שכתבתי שם, בעזרת השם גם בחלק מהמחזורים, בסידור המנחה בערבית, בין מנחה לערבית, הכנסתי שם מעלת לימוד ועסק התורה, אז השענתי למה שכתבתי שם. אבל שם זה המקור. ברוך אתה, אדוני אלינו מלך העולם, שהכל יהיה מדבר. לשעבר, היו המוחות של בן אדם פנויים, מרוכזים. יכלת לרדת עם בן אדם לעומק של איזה סוגיה, של איזה הלכה, אצלו להתעולה לשלם, כמו עברה לך 10 דקות. אחר כך באו צרות, תפסו את המוחות. תרדות, שגרת החיים. אמרו טוב, עסוק בדברי אגדה. אגדה, מעשים, דברים משלים, דברים קלים. הגיעו זמנים שגם דברי אגדה המוח תפוס. אבל הלכה למעשה צריכים לדעת. להורות לעם השם את הדרך ילכו בה, ואת המעשה אשר יעשון. אז מה נעשה? אמר הרמב״ם, אם זה ככה בדור שלי, מה יהיה עוד 100 ו-200 ו-400 ו-500 שנים? תקופת הרמב״ם היה תקופה של איסורים קשים לעם. היה תקופה שקראו לה תקופת האלמוחדים.
היו גויים מאוד רשאים, בני ישמעאל, ערבים, ממש, מאז ומעולם, היו עם מזוהם, מזוהם מאוד, ממש מזוהם. תכלית הזוהמה היה בישמעאלים. גמרא שם מסוקה אומרת, ארבעה מצטער הקדוש ברוך הוא שבראם, אחד מהם זה ישמעאלים מרשאים. היו מאוד נוכלים, היו אכזרים מאוד. הם היו 500-600 כאלו בריונים, הם פראים, פראים, קניבלים, שאוכלי אדם, הם סוכריה ליד הישמעאלים. היו ממש אכזרים יותר. היו הולכים עם כלי נשק, חרבות, עם פטישים, עם גרזנים, אכזרים מאוד. והם היו פראים, כל אחד הגדול, כמו קבינה של מסעית. מתלבשים על איזה כפר, ורוצחים את כולם. סתם, מתוך תאווה של דם. נהנים לראות דם. לא יש אור בן אדם חי, איש, אישה. עושים כל הזממה שלהם. ככה היו אורחים מעיר לעיר. היו סובלים הרבה איסורים היהודים אז. היו צמאי דם. זה היה תקופת הרמב״ם. והעם היה גולם מסכן. ממקום למקום, להינצל מהרשעים האלה, מהתופת שלהם. יודעים שהם הגיעו לעיר ההיא, כבר כולם כאן תופסים את הרגליים בורחים מסכנים. הם היו ממאיסים עליהם את החיים. רמב״ם חווה את כל הצער הזה בעצמו. הוא עצמו גלה איזה 10 מקומות. עד שהוא הגיע לכאורה למנוחה ונחלה במצרים, ושימש רופא נאמן של המלך וכל בני הארמון. ואם כל זה יותר מ10 פעמים, ניסו אצל המלך להרוג אותו. כמה היו רשאים. פעם אחת, אני אספר לכם. המלך היה מאוד מקרב אותו, כי הוא הציל את המלך, את המלכה, את הבנים שלהם. הציל 10 פעמים ממוות ודאי. רופא אומן שאין כמו. ועם כל זה כל פעם היו רשאים, הגויים, השרים הרשאים האלו, מתקנאים בו, והיו הולכים הגויים האלו, ממלאים לראש, את הראש של המלך בכל מיני דברי נאצה על אדוננו הרמב״ם. קראו לו חכם משה הספרדי, ככה היו קוראים אותו. והיו ממלאים את הראש של המלך. יום אחד, המלך השתכנע גמור אומר, זהו להרוג את הרמב״ם. הודיע לו, תראו זה עזות מצח. כותב הרמב״ם, עדות על עצמו. היה יוצא מהבית בשעות מוקדמות של הבוקר, עוד בחושך. השמור את הבוקר יוצא מהבית, לארמון המתפלל, ורץ לארמון. לא היה מספיק לשתות כוס מים אפילו. היה בצום עד חצות היום. שהיה גומר לטפל במלך, יעבי. ובמלכה, כל בני ארמון. הוא מגיע הביתה, חצות היום אולי אחר כך. כמעט מעולף. מעולף! מגיע הביתה, מחכים לו 30-40 איש. יהודים טובים, צריכים רפואה. מה לא יטפל באחינו בית ישראל? בטח. הרמב״ם כולו אהבת ישראל. הוא הראשון בעולם שהקים בית חולים פרטי משלו, מכספו, מהונו שלו. והיה מטפל בכל יהודי בחינם. מי שניצר, מי שיש לו לשלם, יהיה משלם משהו סמלי. מהגויים היה לוקח קצת חשבון, מאחינו בית ישראל יעשה כל חשבונו. והיה מעמיד רופאים. איך הוא למד רפואה, אתם יודעים? אספר לכם? אספר לכם. יום של הרמב״ם צריך לדבר בשבח הצדיק. מה? חשבתי אם נדבר מהלך עמוק מהפרשה, אבל כנראה קדוש ברוך הוא רוצה, ככה הרמב״ם רוצה שנדבר עליו, ונדבר עליו קצת. איך הוא למד רפואה? הם סברו שאסור להתפרנס מהתורה. לא תעשו גרדום חשוף, גרדום חשוף שם לחפור בו. גדולה מלאכה שמכבדת בעליה. אמרו לי שהוא רוצה ללמוד רפואה. מהצד, איזה שעה, שעתיים ביום,
יכול להביא את הפרנסה בכבוד. היה בזמנו גוי אחד, שהיה בקי הכי גדול בעולם, בחוכמת העשבים. יש זוהר, בפרשה שלנו, הוא עכשיו נזכרתי בזכותכם, ראיתם? זוהר שמות. איזה פרשה אנחנו? מה, בירכתם מה, מפיל חבל לשינה? למה אתם לא עונים לי? איזה פרשה אנחנו? שמות. זוהר ושמות. על חוכמת העשבים. שיש דברים עמוקים מאוד. היה מרביץ הרבה הומופטים עשו פרנסה על דברי הזוהר, אבל האמת, הם לא יודעים הרבה. לא לחלוטה מתכוונתי. חסד דורות מי יודע. היה גוי אחד שהיה בקי הכי גדול בעולם. תקופת הרמב״ם. רמב״ם אני חייב ללמוד. אבל הגוי הזה היה תמה. אתם יודעים מה זה תמה? קמצן. אוי, זה קמצן. ימות! ימות! לא ייתן מידע. יראה בן אדם על הגופה שלו. תשלם כסף, אני אגיד לך מה לעשות. קמצן גדול. רמב״ם אמר, אני חייב ללמוד ממנו. היה צעיר וממולח, רמב״ם. הלך אליו, היא רחוקה. עשה עצמו חרש אילם. חרש לא שומע, אילם לא מדבר. כותב לו פתק, שהוא צעיר, יש לו הרבה כוח, והוא חרש וגם אילם. הוא חייב פרנסה. אני רוצה לעזור לו. אני לא מבקש כסף, רק תביא לו פרוסת לחם בבוקר, כוס מים, גם פרוסת לחם בערב. דחה אותו, והוא משגע אותו עוד יום, עוד יום. מול מה אתה מפסיד? חרש לא שומע. אילם לא מדבר, אני לא יכול למכור את המידע שלך לאף אחד. טוב. תשמעו, צריך להיות חכם טורבו פלוס בשביל לעמוד בזה, למה? טבעו של עולם, תשחק את עצמך חרש. תשמע, מטבע נופל אחריך, לא תסתובב. אה? בקלות יכול ליפול, מה זה? צריך לא להסיח דעת. והרמב״ם הצליח. עכשיו אצלו 3 שנים. 3 שנים! למד את כל הטריקים שלו. והיה כל יום הולך הביתה, מגיע הביתה, מתחיל לרקוד. אומר, זה הוצאתי את המסכה. עכשיו אני שומע, מדבר, מתחיל לקפוץ, שער מודה להשם. מסכם לעצמו דברים, אף אחד לא יודע. כולו קופץ ושמח. עוד פעם מגיע בבוקר, יוצא מהבית, עושה, הופך את הפיוז, עכשיו חרש אילם, יאללה. תראו, יש תמיים חכמים גדולים. אחרי 3 שנים, איך קרה הדבר? שהתגלה שזה רק משחק. הגיע אחד לפני הרופא הגדול המהולל הזה, הגוי הזה. אמרו, יש לו, יבחן שיש לו תולעת בגזע המוח. וצריך להשכיב אותו עכשיו ניתוח, בתנאים זה אז, 850 שנה כמעט, להשכיב אותו על השולחן, ולפתוח את הראש שלו כמו ספר. גם היום זה דבר מסובך מאוד. גם היום לא עושים ככה, יש טריקים, שיטות, ומה פותחים, וכמה, כל מילימטר ברמנן זה. יש חלק אחרי על הדיבור. יגעו במילימטר הזה, זהו. בחיים לא ידבר. יש אחרי על הראייה, על השמיעה, על תנודות ידיים, רגליים, על עצבים. זה מסוכן מאוד. זה ברמנן, כל מילימטר זה חיי אדם. אמר הרופא המומחה הזה, אין מנוס, חי לפתוח את הראש ואת המוח, להוציא תולעת מגזע המוח, 90% ימות. אבל אין מה לעשות, אין מנוס. הוא בא להשכיב אותו, עוד דקה פותח לו את הראש. הרמב״ם אמר, מה זה חיי אדם? פתאום צעק מתוך לחץ, מה שקרה לו שלט, תרגע התפסס לו, אבל שמע, פיסוס ראשון, 3 שנים. איזה משחק עשה לו. לא, לא, ככה מסוכן, אתה תהרוג אותו. אה? מאיפה אתה יודע לדבר? הרמב״ם אותו רגלו רבה עיניים. חכה, חכה, אל תיגע בו. רץ לגינה, הביא עשב עם ריח חזק. נגיד נענה, אולי עטרסה, אולי ריחן תימני.
גירד אותו לידיו של החולה, אמרו לו, זוז. הוא אומר, איך אתה אומר לי, זוז? אני הבוס. עוד מעט, עוד כמה דקות נסתדר. זה הבוס, עכשיו מחרף, מגדף אותו, למה הוא 3 שנים סידר אותו. אמרו לו, שם שקט, תכף אני אפצה אותך, זוז. מגרד את הרחן הזה לידיו של החולה, 3 דקות, 5 דקות, מחכה. פתאום התולעת מתחילה לזוז ולצאת מהאף. הוציא אותה מהאף, כמו התולעת יצא, הבן אדם ניצל, אבל אתה תסתלק מפה. הרמב"ם לקח את הדברים שלו, ברח משם. אבל הוא יודע, כל החוכמה. חזר למדינה שלו, התחיל לשיר ולרקוד, להלל להשם, שהוא לקח את החוכמה הזאת מהגוי. טוב, עד שהוא מקשקש עליו, הרמב"ם זה הרמב"ם. תראה כמה גדול החכם הזה. והיו הגויים הרשעים האלו, מקנאים בו. לא היה דבר שלא ידע הרפואה שלו. ועובד את השם בכל ליבו ברפואה הזאת. סיפרתי לאהוביי, חבריי, בבית המדרש שלנו בשבת, בנתיבות, לפני שנה. סיפרתי להם, לא, סיפרתי את זה בימים נוראים, בראש השנה. סיפרתי את זה לפני השופר, תוך מהלך שהסברתי קצת איזה כמה עניינים שקשורים לעבודה, שאותו רגע הסברתי להם אז. היה רבנו הגר"א. שנייה. אני לא יודע, לא זוכר בעוונותיי רבים, אם זה על הגר"א מסופר, או לרבי אלימלך מליז'נסק. היינו אחת, אותו דור, שתיהם היו ענקי רוח, שתיהם בעלי רוח הקודש, שתיהם היו תקיפי הרע. אבונותיי הרבים, לא יודע ככה. מוזה נועם אלימלך, וואלה גאון מבילנה. לא יודע, אבונות הרבים, לא יודע, שם רחם עלי יחזיר לי את הזיכרון. לא יודע, טוב. אבל אחד מהם, או הגאון מווילנה, או רבי אלימלך מליז'נסק. אני חושב הגר"א, ליבי נוטה למשוך לגר"א. לא יודע, שמסלח לי, יחזיר אותי בתשובה. אז הרב עשה מעשה גדול מאוד פעם. עשה הרבה רעש בשמיים. אני חושב הגר"א. טעיתי אשם חפרי לי. עשה מעשה גדול. מה זה מעשה גדול? זה, לא מבין בזה, אבל עשה הרבה רעש בשמיים. אמרו בפמליה של מעלה, תיתנו לרב, הצע, יבחר בקשה אחת, מיד ימלאו משאלות ליבו. תחשבו לעצמכם, אם עכשיו תזכו, השם מרחם עלינו, נהיה ראויים, ירד מלאך מהשמיים, זה אליהון נביא, זה משהו, לא יודע, כאילו משעמם, לא נו מה לעשות, רק לבוא אלינו, לא יודע. אבל נניח ככה, והתגלה אלינו, אגיד לך, תגיד לי עכשיו בקשה אחת, עכשיו אני ממלא אותה. מה אתם מבקשים? מי שטמבל, אבל טמבל סופר פלוס, עם תעודה, עם דוקטורט של טמבל, מה יגיד? כסף. מי שטמבל יגיד כסף. מי שחכם, יש דבר עם תכלית. אמרו לגר"א, אני מתחיל להשתכנע שזה הגר"א. אמרו לגר"א, כי הדיסק עובד על הגר"א, זה סימן שזה הגר"א. אמרו לגאון, קדוש ברוך הוא, וכל פמליה של מעלה, סמכו במעשים הגדולים שלך. אמרו, תבקש בקשה אחת, תקבל אותה. תחשבו לעצמכם, אם עכשיו אתם זוכים, או אני גם אולי איתכם, אולי מישהו ירחם עליי מהשמיים גם, גידו לנו ככה, מה אנחנו מבקשים? אז מה ביקש הגר"א? אני רוצה יראת שמיים של הרמב״ם. מיד קיבל תוך כדי, מיד קיבל לייב. אמרו לו, אין מצב, גדול עליך, תתפרק, אתה לא יכול לעמוד. הגר"א, גיל 12, חיבר פירוש על ספר דצניותא, בזוהר. זה דברים מאוד נשגבים. אנחנו מגיל 40 עוד לא פתחנו ספר דצניותא, אפילו לא יודעים מה זה בכלל, לא מכירים אפילו מה זה. הוא כבר גמר בגיל 12 כל חלקי התורה, וכבר היה בקיא בכל חלקי התורה, וכתב פירוש על חלק כל כך גבוה בקבלה.
בזוהר הקדוש. מי יכול להבין בכלל? גיל 7 כבר סיים כל חלקי התורה. אמרו לו, אתה לא יכול. אמרו לו, רבי אליהו, זה גדול עליך. פסקין, תחזב. טוב, אז לא יראת שמיים של הרמב״ם. תביני רק איזה קמצוץ מיראת שמיים של הרמב״ם. אמרו לו, זה גדול עליך, אתה לא יכול. אתה לא יכול, זה גדול עליך. אתם מכירים לפעמים, המסגר מרתך, ראיתם מרתכת, נכון? בטח, גם אתם יודעים לפעמים, עשו בלגן לפני פסח, עושים כמה עבודות, טוב מרתך, נכון? אז עפים ניצצות, שביבים כאלו של, אתם מכירים או לא מכירים? מכירים, בטוח. עפים ניצצות כאלו של אש. הניצוץ הזה, ניצוץ קטן. אמר הגר"א, תביאו לי ניצוץ, אחד כזה שאף, של יראת שמיים של הרמב״ם. אמרו לו, גדול עליך, אתה לא יכול. מה? אז תביאו לי, לא קבוע, תביא לי רק לעשר דקות. עשר דקות, ניצוץ אחד, כמו שאף מהרתכת, אבל ניצוץ מהיראת שמיים של הרמב״ם. אמרו לו, אתה לא יכול, אתה תתפרק, אתה לא תחזיק מעמד. טוב, אתם יודעים מה? סוחר. צדיק צריך להיות גם קצת, לא כלפי העולם הזה, כלפי עניינים רוחניים. אמרו לו, תשמע, יש את הרמב״ם, בזמן שהוא מתפלל, שהרמב״ם היה מתפלל, אמרו עליו שהיה מתחיל בפינה אחת, היה אף כל העולמות, איך, למה קראו לו נשר גדול? הם אחד חיפשו אותו, לא מצאו אותו. אמצע שחרית לא מצאו אותו. ברמינן, איפה בלע אותו אדמה? לא מצאים אותו לכלום, מחפשים בית מדרש, בפנים, בחוץ, בחדרים. יוצאים החוצה, רואים אותו מרחף בשמיים, כמו מטוס. אף! מה, דבקות שהיה לו להט קודש שהיה לרמב״ם, עם הטלית, עם התפילין עליו, היה אף כמו ציפור בשמיים. הוא ברמינה, אני מחשב תהיה נחיתה, ילדים יש להם משחק רחפן, אתם מכירים רחפן של ילדים, הוא כזה גיבור, כתבט, עם השלט מעיף את הרחפת. אבל הוא לא ידע לשחק, פתאום בום, צנח לו למטה. אתם מכירים ילדים, עוזבים את הרחפן, הם לא יודעים לשחק עם זה. אתם מכירים או לא מכירים? פתאום הוא צונח לו, מתפרק לו הרחפן. פחדו שהרמב״ם גם פתאום יאבד שליטה למעלה באיזה 1,000 מטר גובה, פתאום בום, חס שלום, ייפול להתפרק. עם הגוף שלו, ככה כולו מרחף. מאז עשו תקנה, שהרמב״ם מניח תפילין, היו שתי תלמידים הולכים לידו, שתי בריונים, הם מחזיקים אותו אחד מזרוע הימין, אחד מזרוע השמאל, שלא יעוף להם בשמיים. רק מתחילים לראות ניתוק, מיד מקרקעים אותו, שומרים עליו. היה גבר רבה. הרמב״ם היה מתפלל, היה להלם כל ברכתה. אמר הגר"א, אבל יש את הרמב״ם שלומד תורה, שהתורה כולה שמותה והתברך, שהרמב״ם לומד תורה, הוא נמצא בלהט קודש, בתכלית הדבקות שאין כמוה, ואין שני לדבקות הזאת. אז אולי ניצוץ מ-10 דקות, להחזיק ניצוץ של הרמב״ם בתפילה, אני לא יכול לזכות, ברוך הבא. ודרגה מתחת תפילה זה תורה, כי התורה היא מתחת התפילה. אז אולי אני גם לא יכול להחזיק מעמד 10 דקות ניצוץ של יראת שמיים של הרמב״ם בזמן שהוא עוסק בתורה. אבל הרמב״ם גם היה רופא. אז אולי אני יכול לקבל 10 דקות שהרמב״ם, מהיראת שמיים של הרמב״ם בזמן שהוא מתעסק עם רפואה. אמרו לו, אתה לא יכול. זה גדול עליך. אמר הגר"א, אתה יודע מה? הרמב״ם גם היה מנתח. רופא טוב גם מנתח. שמנתח, שהרמב״ם היה מתעסק עם יהודי, תגיד, יהודי יש לו צלם אלוקים גבוה, יש לו דרגות גבוהות רוחניות, מעלות נשגבות, אבל הרמב״ם גם היה נותן שירות לגויים. שהיה מתעסק עם ניתוח של איזה גוי, גוי זה דרגה הכי פחותה שיש, כמו להבדיל, יש צלם לכל חי, נגיד לכם. חוץ מהכבוד, גם לחתול יש צלם. לכל חי יש לו צלם. אלא שליהודי יש חלקים נבחרים נוספים שאין לגוי. עליונים מאוד, לפי הנשמה שלו ועוד בחינות עליונות, ליהודי יש חלקים שאין לגוי. אבל כי אדם הוא הנפש, כל מי שיש לו נפש, יש לו חי, יש לו צלם. חוץ מהכבוד, גם לחתול, גם לכלב יש, אפילו לנמלה, חיה, תרוע הולכת, יש לצלם.
הגוי פחות מכל הבעלי חיים. גם בצלם שלו פחות מכולם, אבל יש לו משהו. אמר הגר"א, אתה יודע מה? תביאו לי 10 דקות של ניצוץ מהיראת שמיים של הרמב״ם, בזמן שהיה מנתח הגוי, שזה מה שקרה קרשים, הקנטים. אמרו, אתה לא יכול, אבל תנסה. פה הסכימו לתת לו ניסיון. קיבל הגר"א את הניצוץ הזה, של יראת שמיים של הרמב״ם, בזמן שמנתח גוי, תוך חצי דקה מצאת עצמו, שרוע מתחת השולחן, מתהולל ומשתולל, כמו חוץ מהכבוד משוגע. וזועק! קחו, קחו ממני, לא יכול, לא יכול, קחו, קחו את זה, קחו את זה. הרגיש שבירת הכלים, הולך לאבד כל מה שהוא עשה כל החיים שלו. מביא את הנפש, אה? עכשיו תגיד רמב״ם, רמב״ם. מביא את הנפש. מה זה הרמב״ם? אז המלך של מצרים גזר עליו מיטה. והודיע לו חגיגית. אמר לו בסדר. כאילו הוא ניסה, התחנן על נפשו, ראה לא הולך. אמר, טוב, אני מבקש. יגמול לו טובה, 30 שנה מרפא אותך, את אשתך, את כל הבעלי חיים מסביבך, הילדים, כל בני ארמון, בבקשה, תגמול טובה, שתי דברים. אחד, תן לו 3 ימים להיפרד מהמשפחה. אמרו, קיבלת. דבר נוסף, תראו מה זה הרמב״ם. איך אתה רוצה להרוג? לשחוט אותו, נכון? אמרו לו, כן. במקום לשחוט אותו, 2 סימנים, קח סכינים, חוץ מהכבוד, תפשיט אותו כיום היוולדו, ותחתוך את כל כלי דם שלו. מולד 4. יותר טוב. הם עצמי אדם. שחט רוב 2, יצא ליטר 2 של דם. רוב, כל גוף, תחתוך כל הכלי דם שלו. כמו לפעמים ברמנן, כאלו מסוממים, עושים ככה, זה חתך. כל הכלי דם. אז, יראו הרבה יותר דם. אמרו לו, קיבלת. הרמב״ם הלך הביתה. כבר שם שומרים עליו, שלא יברח. יושב עם המשפחה, נכנס בחדר שלו, יש לו כל מיני סממנים. קרא ל3-4 תלמידים מאוד נאמנים. מאוד מאוד נאמנים. תראו מה זה מבהיל את הנפש, מה זה הרמב״ם. כל פעם שאני נזכר בדברים של הרמב״ם, רואה את כולי מהעירה ורעת שעובר בתוכי, מה זה הרמב״ם. נכנס הרמב״ם בחדר שלו, קרא ל... 3-4 תלמידים מאוד מאוד נאמנים, מובחרים וגם גיבורים. אמר להם, זה וזה הנתונים. פרצו בבכי. אמר להם, אל תפחדו. בעזרת השם, אנחנו עוברים את החלק הזה. איך עוברים? הנה אני מכין מרקחת כזאת. ואני מכין מרקחת. הכין איזה 6-7 בקבוקים. כל מיני תמציות מיוחדות. ומינה אותה, אמר להם, תשימו לב. הם יחתכו ככה וככה. תראו, סימן באדם מת. כבר מעולף, אם יחשבו זה מת. אתה מיד שופך לתוך הגרון שלו, של הרמב״ם, את הבקבוק הזה, הבקבוקון הקטן, שכולו זה אבדם, שפוך את זה לגרון, במקום סחיבו אותו החוצה. יהיה מוטל על שטיח, על ארז דווי, סחיבו אותו, תגידו, אחרי לוקחת אותו. תוציא אותו החוצה מהם, תעלו, תכינו כבר על הגלה מראש, תגידו, לוקחים אותו לקבור. תוציא אותו מחוץ ליישוב, סימן להם איזה מערה, תמצאו, תכניס אותו בתוך המערה. כבר בלי הכרה, יהיה, ואתה כל 30 דקות, מהבקבוק ההוא שופך לתוך הגרון. ואתה מהבקבוק הזה כל 2 שעות עושה ככה. ואתה מהבקבוק הזה חילק ל4 תפקידים. רשמו הוראות, חיל ורעד. למחרת, הגיע היום המיועד, צריכים להרוג את הרמב״ם. העמיד אותו במרכז הארמון, עצמי אדם, הפשיטו אותו,
חוץ מהכבוד, וחתכו כל הגוף שלו, כל הכלי דם, ים של דם. תעלף, איבד את ההכרה, אמרו זה הוא מת. במקום התלמיד שפך בקבוק מהכיס, טיק טיק טיק, עשו מה שצריך, גררו אותו החוצה, הוציאו אותו, והם בוכים בדמעות של איש, שער גדול. וכל הגויים מבסוטים, יודעים זה עומד הרמב״ם. החביאו אותו חצי שנה בתוך המערה. 3 ימים היה מחוסר הכרה, אבל עשו כל הטיפול שאמר להם, אחרי 3 ימים חזר להכרה. תראו מה זה, חזר להכרה. חזר. אבל היה מאוד חלש. המשיכו לטפל בו, כמו כל הרעות שהוא נתן להם, ב3 ימים שקודם. חודשיים אחרי, חזר לעצמו לגמרי. אבל עוד היה חלש, נשאר במערה בסתר, והיה כותב. חזר לכתיבה שלו. כתיבה, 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 כתיבה. תראו מה זה. כמה גדולה היה באיש הזה. כמו שאמרתי לכם, כתב מעל 400 ספרים. בהבנות רבים, לא נשאר לנו זולת כמעט 10% מהכתיבה שלו. נשאר לנו יד החזקה, פירוש המשניות לרמב״ם, יש עוד ממש מעט, קצת ברפואה נשאר, יש ממש מעט, זה בקושי 10% נשאר. בקושי 10%, פחות מ-10%. יום אחד שמעתי, איך אני אעשה, יש לי כאן תצוגה. טוב, חיים, אשמח הברכה הראשונה. אבי משה, אתה צריך לחתן בן, נכון? נכון? הנה. יש כאן מי צריך בן זכר? אחד, בוא. בוא בן זכר, בוא אותה. קח הקפה הזה. נו, תיקח את זה, נו. אכל מעשה, זה לא... יום של הרמב״ם, זה משתחרר הפקה, כדאי לכם. ככה, בא. יאללה. 10 חודשים תעשה לנו ברית, ואתה 3 חודשים חתונה יפה בזאת. לפני פסח. אבל אם לפני השיעור אתה צריך לעשות לנו חופה מוקדמת, למה אנחנו באים אליך מכאן לשיעור, לא נפספס שיעור. יאללה, חזרנו, תראו מה זה. שמעתי מי? רבי עובדיה עליו, שלום פעם. ברכת שהכל. הדרו בכל, אבל. אבל לא תשכח. טוב, אז שמעתי מר עובדיה. היה פרופסור באוניברסיטה העברית בירושלים. הוא עשה מחקר מעל 30 שנה. קרוב ל-40 שנה, שזה מפעל חייו, מחקר גדול, רפואי. איך מתמודדים, בר מינן היו לו תהיה עם אף אחד חס ושלום, עם נחשים. הוא הקיף, משך כמעט 40 שנה, קרוב ל-80 סוגי נחשים, זה הרבה מאוד, קרוב ל-80 סוגי נחשים. כל נחש, קודם כל, איך הוא נראה, איפה הוא גדל, תנאי המחיה שלו, מה הסכנות שלו, חס ושלום, אם הוא מקיש מישהו, מה הסכנה של התקיפה של הנחש, איך מבריאים את האדם שהוא הותקף על ידי הנחש וקש, איך מרפאים אותו, ואיך ניצלים ממנו. עשה מחקר. האמת, זה באמת מלאכת קודש. חס ושלום, שהשם לא יראה לאף אחד, מה זה הקשה של נחש. זה דבר מאוד קשה. השם מציל. קרוב ל-40 שנה, תקשיבו אחי, הולך הפרופסור במסדרונות של האוניברסיטה. פתאום העין שלו, צדה, זה ספר עתיק יומין. ככה, מבצבץ לו פתאום, תשמע, 40 שנה חי כאן. פתאום מבצבץ, היד שלו נמשכת לספר, בום, שולף אותו, רואה ציור של נחש. נחש, איי, זה העולם שלו, נחשי. פותח, פותח, מתיישב, תעלף. מה קרה? מגלה בספר הזה, מעל 300 סוגי נחשים. הוא, הפרופסור הקיף, במשך כמעט 40 שנה, כמעט 80 סוגים. על 8-9 אופרציות, נגיד, תנאי המחיה של הנחש, סכנות שלו, איך אפשר להיגמל, להתרפות. שם מעל 300 סוגים, ציור מדויק כמו תמונה של כל נחש, מה שאצלו חסר, המחשה מדויקת מאוד,
ומתפרס על 30 עד 40 אוברציות בכל נחש. מה הסכנות? אבל איך ככה, ואיך אפשר להוציא רפואות, ומה ככה, ומה ככה, דברים שלא יהיה לה לדעת. מחפש, מחפש, מי חיבר את הספר? הרמב״ם. מה? חכם יהודי, לפני 800 שנה, כל כך הרבה חוכמת אלוקים. אין דבר כזה. אין דבר כזה, רבותינו. כמה היה גדול. אבל תשימו לב, כמה היה גדול, כמה התנגדו לו. כמה קמו עליו? מי קם עליו? גדולי חכמי הדור שלו. הוציאו עליו לעז. אמרו עליו שהוא אוכל עבר מן החי. עבר מן החי. שבאוי. אחד אמר, אני ראיתי אותו אוכל כף יד של בן אדם. כף יד? אמרו כן. שלחו שתי גדולי הדור, גדולים כאלו, גבר רבי, אמרו לו, זימין אותם, היה ראש גדול. רבא מהלו מוכין לגדלות, משהו אין כמוהם. רק איזה ניצוץ מהניצוץ, זה כבר אור גדול. שמעתם כלפי הגרם הזה, כלב החומר כלפי פחותי ערך כמונו. פעם, יש בפאר הדור, אני חושב ראיתי מה בעליו השלום. הבן שלו, רבי אברהם, היה הרבה מתקיף את חכמי לוניל. חכמי לוניל היו חולקים הרבה על הרמב״ם. היו קצת מבזים אותו, מחלימים אותו. הוא היה קנאי לכבודה של תורה, לכבוד אבא שלו. לא יכל להכיל את זה שככה יבזו את אבא שלו. הוא היה משיב עליהם אחד לאחד בחריפות. אז יום אחד הוא הוכיח את הבן שלו רבי אברהם. כתב ספר המספיק על עובדי השם. אמרו לו, הודות לאל יתברך, תראו מה זה הרמב״ם. תראו מה זה מוכין לגדלות. זה היום אני בן 67 שנים. ולא כעסתי מעודי אפילו פעם אחת. תגיד לי בן אדם היום בדור שלנו שלא כעס, תבין. תביא אותו, בוא נעלות על הבמה, בוא נראה אותו. יש לך אדם שלא כעס? כל החיים נרדף ולא כעס פעם אחת. איזה תפיסה, איזה השגה, איזה כוחות. הם מתקיפים אותם, מבזים אותו, והוא מזמין אותם אליו הביתה. טוב, הרבנית, הוא הרמב״ם, הוא אבא של כל הרופאים, אצלו כל המאכלים על פי הבריאות. אבל גם טעימים, לא תפל. הוא כתב בדעות, הוא כתב, ילך אחר הטוב והמועיל, ולא אחר הערב. כאילו לחפש לא את הטעים, אלא את הבריא. אבל גם הבריא היה עושה אותו טוב, טעים. פתאום מגיעים למנה העיקרית, יש תוספות. אצלנו מה מביאים תוספות? תפוח אדמה, אורז, זיתים, מה מביאים? פטריות, מה? אנחנו יכולים לבשל. ראשי ארטישוק, מה יודעים לעשות? אבל הם היו עושים דברים מהטבע, אבל מאוד משובחים. פתאום הביא להם, לא פחות ולא יותר, כפות ידיים. הנה, ראית, הגישו בגז, כפות ידיים, הנה, אחרי כפות ידיים. הוציא אותם לגינה, הראה להם עץ אחד, שהעלים שלו בצורה של כפות ידיים. הביא את הכף הזאת, ואתה רואה, זה בדיוק אותו כף, זה אנחנו מבשלים. למה? זה בכף הזאת, בעלי הזה, יש בו 60 רפואות. זה מי שיש לו בעיית לחץ דם, זה מסדר. זה מי שיש לו בעיית העיכול כזאת, זה מסדר. זה מסובל ממיגרנות, זה מסדר את זה. זה עושה ככה, זה משלים חוסר בברזל. מי שיש לו ככה או ככה או ככה, השתתקו מיד. ואז כמו קיטור יצא להם מהבטן, כל הקושיות שהיה להם. תרץ להם את כולם. שעה אחת, יצאו משתוממים. לא היה חכם כזה. היה בו ניצוץ של שלמה המלך. איזה חוכמה הייתה בו. ומה נפקא מינה? מה נפקא מינה? טוב, עליו השלום, זכותי הגן עלינו. אבל מה נפקא מינה החוכמה שהייתה בו? שהיא לחייתה כבתה. אומר רבה, תרת ראשנו, גם צדיק
שלא נפסיקה הלכה כמותו, למרות שברוב הדברים נפסיקה קרן הלכה כרמב״ם. הרי ידוע שיש לנו שלושה עמודי הוראה. הרמב״ם, הריף והראש. בסדר הדורות, הריף היה ראשון, הרמב״ם היה שני, והראש היה שלישי. ראיתי מבא בילדותנו לפני הרבה שנים, שהיה הרמב״ם, תודה רבה, היה הרמב״ם בין שש שנים, חמש שנים, שש שנים, אביו, רבי מימון הדיין, זכותו הגן עלינו, היה חסידה קדישה. לקח אותו, את הרמב״ם, רבי משה הבן שלו, לקח אותו להתברך מפי רבנו הריף, ביצחק אלפסי. הריף אז היה כבן 90 שנה. היה זקן, ישיש. היה לו זקן ארוך, עד המותניים. זה בקבלה נקרא דקנה דמטה עד דיבורה דליבה. זה מדרגה מאוד גבוהה. זה עניין רמז גדול. והוא זכה למעלה מאוד גדולה. אז אומר הרמב״ם, נשק את היד של הריף. אומר, במותן שיקה שנשקתי את גב היד של הריף, השקתי כל מה שהשקתי בחוכמה. פעם ראיתי במרן החידה הקדוש. אומר, מכאן, ומה שנהגו חכמי הספרדים לנשק ידי החכם, עניין גדול הוא, שכל השגת החוכמה תלויה בזה. למה הסבירו את זה? אומר, בגלל שהחכם מייגע את המוח שלו כל הזמן בתורה. אבל ההגיעה הזאת לא מספיק, הוא מוריד את זה לכתיבה. איך אדם כותב? בלשון שלו איך כותב? מהאצבעות, מהיד שלו. אז מנשקים את היד, מה זה יד? האצבעות האלו שכותבות, הן צינורות של שפע של החוכמה של הרב. אז כל החוכמה שלו יורדת לאצבעות. גם היום שכותבים במחשב, איך מקלידים? גם עוד פעם באצבעות. זה לא משנה, זה גם כתיבה. לכן מנשקים את היד שלו. ולא נכון לעשות חכמה, אשכנזים שיזלזלו בזה. תראו בחידה. אצל אחרים אשכנזים לא נהגו לנשק. אנחנו למדנו רק אצל אשכנזים, ואפילו שלא נהגו, אנחנו כן היינו נשקים. אנחנו גדלנו אצל רבי סוחר עליו השלום, רבי יוסף גרשנוביץ. אני תמיד הייתי מנשק, אפילו שאף אחד לא הרגילו. זה היה מסתכלים עליי כמו אבם שנפל מאיזה חלל. אבל אני הייתי מתכוון לחידה הזה. מה אכפת לי? החידה זה חידה סתומה, אבל לזכות לזה. וזה מדרגה גבוהה. זה מעלה גדולה. יש בזה עניין. פת חכם ששקוד על התורה, כולו בקדושה, פרישות, והלילות שלו על התורה, ימים שלו הופך אותם לימים, והלילות הופך לימים על התורה, זה מדרגה מאוד גדולה. פת בניקיון הלב, ניקיון הדעת, קדושה, פרישות, חסידות, מענבה, גם כולו טבול בים של תורה, מקווה, חסידות, פרישות, זה מדרגות יפות. לא כדי לפספס את זה. תראו מה הזכה לזה. ומרן, תראו, הרבה פעמים, עשרות מקומות, שולחן ערוך, העתיק לשון הרמב״ם כמו שהוא להלכה למעשה. בכלל, בלי להסס. בכל מיני מקומות העתיק אותו. לפעמים היו הריף והראש מחד, והרמב״ם כנגד, ופסק מרן כמו הרמב״ם שודעת יחידה. ביחס לזה. יש לך רבים להטות. תראו, הגדולה של הרמב״ם. אבל גם בדברים שלא נפסק הלכה כמותו, אומר אבינו עטרת ראשון רבי יורם מיכאל, יש כלל, כלל בשמיים. גם צדיק שלא נפסקה הלכה כמותו בעניין מסוים, אבל ביום הילולה דילה הלכתה כבתה. ביום הילולה שלו, גם בשמיים פוסקים כמותו. מסופר. רוצים לשמוע סיפור או לא? תאהבתם? תאהבתם או לא? נמשיך? יאללה, אחלה. נמשיך. רגע, זה הקדמה לשיעור, אל תחכו, אחר כך שיעור. אז מסופר, בימי האדמו"ר הזקן, רבי שניאור זלמן מלאדי, בעל התניא, שבוע הבא, יחול הילולה שלו. כבדלת בטבת. אבא סיפר לנו, אבא האהוב שלנו, רבי יורם מיכאל עליו השלום, יום אחד ישב עם בבא סאלי, היה הרבה נמצא איתו. אז ערב אחד ישב עם בבא סאלי, ישבו על השולחן, היה שקט איזה דקה, פתאום הרב הפיר את הדממה. הרב אמר, הערב, הילולה, הערב כף דלת בטבת, ככה אמר. זה כמו, אני חושב, יום ראשון בערב. יום ראשון זה שבוע, ונכון, ראשון, שני, שלישי, אז כן, כף א', כף ב', כף ג', כן. עכשיו, תחיית שבוע.
הערב אמר להם, כבדלת בטבת, יום הילולה של האדמור הזקן, רבי שניאור זלמן. ואז אמר להם, שניאור גמטריה ואהבת. מה? שניאור גמטריה ואהבת, איך שניאור? בוא נעשה חשבון, בוא נחזור לכיתה ב', בוא נעשה חשבון. שניאור, הקודם שניאור. שין, נו תעזרו לי, שין, 300, נון, יוד, א' אברש, אור, 207, נו. ועוד, כמה זה גם, נו, איפה המתמטיקאים שלנו? 360, 560, נו, 500, 67, נכון? 567, 567, ואהבת, ואו, 6, א', ה', נו, 13, ב', ת', נו, מה הקשר? 567 ו-400. אז מה אמר בבא סאלי? שני אור, פעמיים המילה אור, גמטריה ואהבת. ואז אמר להם, רבי שני אור זלמן, דעתן, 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 ככה אמר. כל עוד של הצדיק הקדוש הזה, יותר את ראשון בבא סאלי, אתה מאוד מאוד שקולה. היה מאוד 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 מתון בדיבור שלו, מאוד מיושב, מאוד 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 מחושב. אז היה בזמן אדמור הזקן, רבי שניאור זלמן, אחד מהחסידים שלו, מהחשובים של החסידים, היה, החסיד הזה, היה סוחר, איש עסקים גדול. היו מצד אחד מסתחרים, מתפרנסים בכבוד, מצד שני, חסידים אנשי מעשה, אז החסיד הזה, היה גם חסיד וגם עשיר גדול. על המזל שלו, היה לו שותף. השותף שלו היה ליטאי, מסנגד. הם היו חברים מאוד טובים, בעסקים עשירים גדולים, אבל בדעות שלהם, כמו שמש וירח, אור וחושך, יום ולילה. זה כל היום שמח, זה כל היום יעלל, מחנה משותף בעסקים מצליחים. יום אחד, החסיד ישב ארוחת צהריים אצל השותף הליטאי. ככה סיפר הבא תרתו שלו, רבי יורם מיכאל. ארוחת צהריים. היו שתיהם מכובדים מאוד, שתיהם מאוד אוהבים. גם נשותיהם היו מכבדות מאוד. הבחין החסיד, תמיד החסיד, החסידים, אם חסיד אמיתי, לא אלה שמקפסים כמו שוטים ברחובות, אבל חסידים אנשים שטבולים בתורה, בממי הדעת וקדושה, יש להם פנים מהירות כל הזמן. לא כי הם מתקלחים בשמפו מייץ ברק, כי ירד שמיים שלהם בורקת. הפנים שלהם מהירות יפות. וזה הבחין החסיד, שבעת הבית, הוא נמתרחה הרבה על הסעודה הזאת של הצהריים, מתאמצה הרבה, באמת כל הכבוד, אבל הם אוכלים ודמעתה על יחיה. והיא בצד יושבת ובוכה, בוכה, בוכה, ודמעתה על יחיה. והיא בוכה כל הזמן. למה בוכה כל הזמן זאתי? אז פנה חסיד, התחלתי, שמה, רגיש לא בנוח. תגיד לי, למה אישה בוכה? מה אני אגיד לך, אתה נוגע בפצע יבש, ישן. ככה 20 שנה, כל יום ארוחת צהריים, חלק מארוחת צהריים, זה הדמעות שלה. על מה היא בוכה? אתה לא רואה בית שומם, אין להם ילדים. נו, מה הבעיה? בוא איתי לרבי שניאור זלמן, אדמור זקן. אוי, אין לך ילדים. אוי, התחלת אתה, נו, חסיד, נו, תעזוב אותך, אתה יודע שהדעות שלו הפוכות, מה אתה? היא רק שמעה שיש קרש הצלה, אתה יושבת מאותו יום, כמו זבוב. אתם מכירים את הזבוב? לא כדאי לכם להכיר אותו. הוא נודניק. יש אלוף, קוראים לו אלוף נודניק. לא מתייאש, אין יוש בעולם כלל, לומדים ממנו. בא לך מפה, חוזר לך מפה, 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 לא. אתה יכול לצאת מהכלים, הוא כזה קטנצ'יק. לא מתייאש. לפעמים גם אישה, היא נתפסת על איזה משהו, יושבת לבעל על קודקוד, לא אכפת לו כבר כמעט למות, רק להוריד את הצרעת הזאת.
תלך אצל האדמור הזקן, תלך אצל רבי שנוח זמן, תלך, תלך. נו, תעזבי אותי, יש לי דרך אחרת, מה את מפריד? חברים טובים, מה העסקים שלנו, דעות שלנו, חלוקות, מה? אני תלמיד הגרב, הוא תלמיד של האדמור הזקן, חלוקים בדעות, מה? לא, לא, יבוא ילד משם, מי שם יבוא ילד, מרגיש לי בלב, יש לי הרגשה, יש לי הרגשה. אתם מכירים את הדמיונות, איפה אתה יודע זה? טוב, אז מה אני אעשה עכשיו? הלך, יום אחד רק בשביל השקט, השלווה. זה עכשיו כל הבית נהיה תהפוכות, שיש השותף אמר שאם יבוא לאדמור הזקן, יהיה ילדים. הגיע אצל האדמור הזקן, והוא כל הדרך אומר, אני אמרתי לך, הרבנים האלו, חסידים האלו, רק כסף. רק כסף, זה מעניין אותם רק כסף, אין להם כלום רק כסף. הגיע אצל האדמור הזקן, חיכה בתור, בלימוז, החסיד זיהה אותו לפני הרבי, שזה שותף שלו, וככה וככה, מתלמידי הגר"א. הסתכל על האדמור הזקן, אתה צריך ילדים, כן. ואם תביא לכאן, נגיד, 1,000 זהובים, נגיד כמו נגיד מיליון דולר, יהיה לך ילדים. טוב. בסדר, יצא החוצה מטומטמת הזאת, אני אמרתי לה, רבנים היה לו רק כסף, האדמורים, זה מה שמעין, רואים רק שטר, לא מביא כלום. חזר לבית שלו, עצבני מאוד. נו, קיבלת ברכה. נו, משוגעת, אני אמרתי לך, האדמורים היה לו רק כסף. נו, אז היית מביא לו מיליון דולר, יש לך 200 מיליון, מה אכפת לך לתת לו אחד, יהיה לך ילד. עכשיו עוד חודשיים יושבת לו על הראש, לך תיתן לו מיליון דולר. עוד פעם, בשביל שלום בית, הלך נתן. לא מאמין, לא כלום, רק בשביל לקנות שקט. אחרי זה האדמור הזקן הסתכל עליו, אמרו לו עכשיו, גם 100 מיליון לא יעזרו לך, לא יהיה לך ילדים לעולם. איי, למה? אז מעיקר הפעם קודמת, למה? אמרו לו, תשמע, יש מחלוקת לגבי מבזה, תלמיד חכם, אם יש רפואה למכתו, או אין רפואה למכתו. דעה רווחת, ההלכה נפסקה, שהמבזה תלמיד חכם, אין רפואה למכתו. אין לו תקנה. ואתה ביזית תלמיד חכם, ביזית אדמור הזקן. וזה את החסידים, החסידים תלמיד החכמים. זה שהם עוסקים כמה שעות בפרנסה שלהם, זה לא מוריד גדולתם בתורה חס ושלום. הם ענקי רוח. ומה ישנה אותו יום? אותו יום זה היה הילולה של הרמב״ם. הרמב״ם הוא דעת יחידה, והוא פסק שהמבזה תלמיד החכם, אם יביא ליטרה זהב, כמו תגיד מיליון דולר, לחכם, אז יפדה אותו ויש לו רפואה למכתו. בפעם הראשונה שבאת, על המזל היה כף בטבת יום הילולת הרמב״ם. וקיימלן, גם צדיק שלא נפסקה הלכה כמותו, וביום הילולה דילה, הלכה כמותו בכל העניינים. אבל עכשיו, י' בן ניסן, אין הילולת הרמב״ם עכשיו. יצא משם בפחי נפש. תראו מה זה, גדולה של צדיק. ולכן יום הילולה חשוב מאוד. ביום הזה, הילולה של הרמב״ם. שברוב הדברים נפסקה לך כמותו, אבל גם במה שלא נפסקה לך כמותו, ביום הזה אפשר לפסוק לך כמותו. זה נפקא מינה לכל אחד. תראו, תמיד יוצא הילולה הזאת בהשגחה פרטית, בשבוע של לידת משה רבנו. אבא, מופת הדור, רבי יוראי מיכאל היה מספר, שהיה הרמב״ם מסתגר בחדרו 10 שנים רצוף. 10 שנים, הסתגר ככה הביא. ולא ראה את השמיים. רק היה שקוד לכתיבה. יושב יום ולילה, כמובן, תפילות, עניינים, אבל בלי עסך הדעת. 10 שנים בלי עסך הדעת. רק על הכתיבה. יד החזקה. 14 חלקים, 1 לאחד משלים אותם. כתב הכל בשפה של הלכה פסוקה, שפה מאוד מאוד קלה ומובנת. מאוד מהירה את העיניים. אחרי 10 שנים, חתם, ומלא הארץ דעת אדוני, כמים לים מכסים, זה המילה האחרונה שכתב,
נרדם, עברו כבר הרבה שנים אז, מי שנפטר אביו הקדוש, רבי מימון הדיין. והוא פתאום רואה את אבא שלו בחלום. רואה את אבא שלו בחלום. מתוך שהוא רואה את אבא שלו הקדוש, אמר לו, בני, הבאתי לך מי שיסכים איתך על חיבורך. זז אבא שלו, פתאום ראו דמות, ראה דמות, אדם יפה, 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 יפה. הרבה יותר מאור השמש. הרבה יותר מאור השמש. אור גדול, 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 גדול. והזקן שלו לבן, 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 בוהק. בוהק. מהיר מאוד. אמרו לו, אני משה ראה ממנה. באתי להסכים איתך על חיבורך. מאז המליצו ממשה עד משה, לא קם כמשה. או קהילות בתימן, שהיו מכניסים אותו בקדיש. בחי יחון, וביום יחון, וחיי רבי משה בן מימון. כל כך היו מחשיבים אותו. כל כך היה גבר רבה. וכל כך היה מקובל על כל השכבות. אומר אבא, מופת הדור רבי יורם מיכאל, תשים לב מה הראה עם המתנגדים שלו. למרות שגם הם היו גדול לעולם. מי זוכר אותם? מי זוכר אותם? ומי לא מכיר את שמו של הרמב״ם? אפילו גויים, אפילו אומות העולם, אפילו רופאים, כל אחד מכל השכבות, אין מי שלא מכיר את הרמב״ם. אין מי שלא מעריך את הרמב״ם. את הגדולה שלו, את הידיעה שלו, את הרוחב הדעת שלו, רוחב הלב שלו. מופלא מאוד. מופלא, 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 מופלא. תשימו לב תמיד, הילולת הרמב״ם, בשבוע של לידת משה רבנו. אותו שבוע תמיד יחול ההילולה שלו עם לידת משה רבנו. אותו שבוע יחול ההילולה שלו. רק ללמד, וזה כוח של צדיק. יבוא אדם, יגיד, טוב, זה הרמב״ם. מה אני? אני רק איזה בן תולידה אחד. איפה אני? איפה הרמב״ם? וגם הרמב״ם, הוא התייגע הרבה. שהוא היה ילד, ילד קטן. היה שובב. אמר חכם בן ציון, פעם ראיתי, בחוכמה מוסר זיכרון הדסה. היה לרבי בן ציון, עליו השלום בשאול, חיבה יתרה לילדים האטרקטיביים האלו. היה משתוללים, קפצים, פה שוברים שמשה, פה משתוללים, קופצים מקום השנייה, מקום הראשונה. אטלטיקאים ככה, עושים הרבה בלגן. היה מחבב אותם מאוד. למה? היה אומר, ככה הם משתוללים היום, שהם גדלים, את כל השבבות הזאת הם יצאו בתוספות. הם יפרקו כל תוספות לפירורים. וזה באמת ככה. הוא היה מאוד מאוד שובב. ואבא שלו היה עסוק בפסקי דין, היה צריך הרבה שקט, יושב הדעת. הוא לא לומד הרבה. עם אחד אבא שלו חוות אותו. ומצר, אני חושב בן 5, בן 6, זרק אותו מהבית. זו לא דרך של היום, פעם היה דרכים אחרות. ואז הוא הצטער מאוד. הוא לא הצטער מהמכות שקיבל, מהזריקה מהבית, הוא הצטער מזה שהוא גרם לאבא שלו צער. הוא בטלן גדול, עד אז לא היה לומד כלום. רק היה מקפץ כל היום, כמו גדי ככה, מקפץ, משתולל. אז הוא קיבל עצמו, הלך לבית כנסת, פתח את היכל, ומתפלל, מתפלל, מתפלל, זרק מראה לשמיים שקדוש ברוך הוא ירחם עליו. פתאום מגיע איזה הערה בלב שלו, פתח חומש שתתחיל לקרוא. פתח חומש שתתחיל לקרוא, והיו האותיות מהירות לו. והיו האותיות מהירות לו. וככה התחיל עם חומש, מתורה לנביאים, מנביאים לכתובים, כתובים למשנה. התחיל לרוץ על הגמרא, וקנה בשנים מועטות ידיעה רבה מאוד. התחבר חזר עם אבא שלו, והיה כבר גבר רבה. שקד על התורה, בכל הלב הנשמה. הגיע למדרגות מאוד גבוהות, אחר כך למד רפואה, סיפרתי לכם איך. אחר כך היה
מתגולל כל מיני התמודדויות שהן הגלויות שהיה. אז הוא ראה את הצער שעוברים אנשים והצרות שתקפו באותם דורות, ואני חייב לעזור להם. איך אני אעזור להם? איך אני אעזור להם? אמר רק על ידי שאני אכתוב תמצית של כל התורה בשפה קלה. שפה פשוטה. שפה שווה לכל נפש. ולכן הוא כתב סיכום של כל התורה בתוך המשנה תורה. אנחנו קוראים לזה משנה תורה, כאילו חזרה על התורה. תורה שבכתב, תורה שבעל פה, כל סיכום. וזה ארוך בטוב טעם. לכן אשר אדם שיכול כל יום לזכות שלוש פרקים. אז כל שנה הוא מסיים את הרמב״ם. שזה סיום של כל נגלה של תורה. הרב עובדיה, הם מברך את הרבי מלובביץ'. שמעתי כמה פעמים באוזניים שלי, בפיו בירך אותו ברכות גדולות מאוד, על התקנה שעשה לחסידים. כל יום שלושה פרקים, או פרק אחד, ואז כל שלוש שנים מסיימים. אז מי שהתפעה איתו שחרית, תמיד היה רואה חטפיית שחרית, מיד, עלו נשבח אחד או שמי אחד, כמה פסקים שזה, מיד היה מתחיל, היה קורא פרק רמב״ם כל יום. פרק רמב״ם, עושים קדיש. אבל כל יום, כל שלוש שנים מסיימים הרמב״ם, כל שבת. אני זוכר שהגענו פעם ראשונה לרמב״ם ללכות פרה אדומה. הייתי כל כך מורגש, התיאור שלו היה כזה חי. הרגשתי כאילו אני נמצא עכשיו בפועל, בתוך המעמד של פרה אדומה. אני הרגשתי, הייתי גורסת לשון הרמב״ם, וכל כך הייתי מורגש, הרגשתי כאילו ממש כמו אתה רואה בתלת מימד עכשיו, ממש בפועל אתה חי את הפרה אדומה. והעיניים שלי זולגות, דמעות, ואני לא בוכה אף פעם. באבונות בלוויה של אבא, לא הצלחתי להוריד דמעה אפילו. ואני הייתי בוכה, וראיתי טמאה עליי. איך אתה לא... אפילו עושה לה מוריד מים. אבל כל מי שיקרא את זה, ירגיש ככה. הוא מביא אותך להתרגשות נוראה. מתי לא ירגישו ככה? אתם יודעים מתי? שאדם כל חצי הלכה נוגע בטלפון. אבל מי שיודע ללמוד תורה, בלי להתעסיק עם כלום, לשקוע, מתנתק מיד. לילה אחד, לפני הרבה שנים, הייתי אלה לשבת. עשיתי שבת, לפני הרבה שנים. תשמעו, אצל חמי, זכר לטוב, איש יקר וצדיק. אותה שבת, עוד גיס אחר, גם עשה שם שבת, אחד מגיסים שלנו. ואשתו של אותו גיס, כלומר אחותה שראיתי אולי שלושה ימים, אולי שבוע לפני, אולי כמה ימים אחדים ילדה לפני כן. והיה התינוק הזה בוכה כל הלילה. אני הרגשתי שהגיסה הזאת מסכנה, היא מתפרקת כבר כמה ימים בלי שנה, מסכנה יולדת. אמרתי לו, תביא את התינוק אני ארים. לא נעים, אמרתי לו, נעים, תביא אותו. הלכתי שני. מת השם, היה לי שבועיים עמוסים עם הכולל, ושבועיים לא הספקתי הקביעות שלי. אמרתי, לקחתי רמב״ם, אמרתי, נתחיל את הרמב״ם על הסדר. לא לילה הספקתי, מה שלא הספקתי בחיים שלי. הייתי לאט לאט בנחת, מאחרי הסעודה, והיה בוכה. אבל אם נמרים אותו טוב, נרגע. החזקתי אותו, אני חושב, מ-9, אולי מ-10 עד 4 בבוקר. 6 שעות, אני זוכר, החזקתי אותו. אחר כך שבועיים כאב לי הזרוע. אבל לא נורא. אבל בזכותו הספקתי 38 פרקים. לא בלחץ, לאט לאט, הייתה ברכה בזמן. פתאום לא האמנתי, כאילו הסתכלתי עם הפסים. אני גלשתי עוד הרבה קדימה, היה לי עוד ספרים והספקים שלי. בלילה אחת. ולא רגשתי את הזמן בכלל, 6 שעות עבר כמו רבע שעה. כל כך הלשון שלו מתוקה מאוד. היום הוא כבר גדול, היום הוא כמו... עמוד. ואז היה קטנצ'יק, תינוק, עליה שבוע, 10 ימים היה. החזקתי אותו, אני זוכר, ככה 6 שעות, רק מחזיק אותו מלדנט. היא קמה בירה חדשה, אבל אני קניתי עולם, הספקתי, מה שלא הספקתי בחיים שלי אותו לילה. כל זה אני אומר לכם, רק תראו כמה לשון שלו יפה. תראו כל זה, למה אני מעריכים לכם? כמה זה נפלא לקבע רמב״ם.
זה לא צריך 3 שעות, 100 שעות, 10 דקות. אתה נוסע ברכבת, תחזיק לך תמיד ספר ביד, תוכל במקום לקשקש בטלפון, יש לך 15 שעה, 5 דקות פנאי, דקה אפילו פנאי בתחנת אוטובוס, תקרא 2 הלכות, 0.5 הלכה. זה מרחיב את הדעת. גם אתה לא מבין, לא נורא, תעשי סימניה, מחר תבין. מתוך הרגילות של הלשון לגרוס בתורה, יום אחד ייפתח המוח, אתה תבין. גם, בדבר שלא נפסק ככה. מי שנצמד לרמב״ם בכל אורחותיו, אף פעם לא הפסיד. גם זה מרחיב את הדעת. זה מפקח. וזה ממש בחינה של משה רבנו. זה המשכה של התורה בפועל ממש. בפועל ממש. זה המשכה של כל התורה. לכן אשרי אדם שדבק בתורה הקדושה הזאת. נמצאנו היום למדים קצת בגדולתו של הרמב״ם, ותרגום אלינו הלכה למעשה. ועד עכשיו ימי השובבים, ימים מאוד קדושים, ימים מסוגלים לתיקון הנפש. יש בכתבי קבלה, הרחיבו הרבה בעניין של תעניות וסיגופים וכו'. אז יש בדבר הזה, הרבה מקובלים נחלקו, נכון להתענות או לא נכון. האמת היא, מה שאדם יעשה זה הרבה סימוכים, כי זה דברים מאוד עדינים. אני יודעתי, זה דברים שלא שווים לכל נפש. וזה דבר אינדיבידואלי, כלומר זה משתנה מאדם לאדם במציאות שלו, וגם לא כל אדם בכל מצב שווה לזה. יש מי שצבר הרבה חלודה, אז יכול להיות שהוא חייב את העבודה של הסיגוף עם מי שלו, זה יכול לפעמים יותר להזיק ולגרוע, יש בזה גם לפעמים הרבה עצת היצר. לא לכל אחד זה נכון הדרך הזאת, וגם לא לכל אדם בכל תקופה זה נכון. אבל לכל אדם יהיה תועלת ותיקון גדול מאוד מאוד אם יתמיד בתורה. שהעמל והגיעה בתורה הוא מתקן יותר מכל התיקונים. על דרך זאת התורה לעולה, למנחה, לחטאת, לאשם, למילואים, וזבח השלמים. כל העוסק בתורה לעולה. עולם חפיר על ירוע לב, צריך. התורה מתקנת, החטאת, שום דבר. כי התיקון הגדול יותר מכל התיקונים זה לימוד בעסק התורה. לכן גם אדם ידע נכשל באיזה דברים, דווקא עכשיו בשבועות האלו של שובבים, התחזק עוד יותר בתורה. הווה ממעט בעסק, בעסוק, בתורה הקדושה. שהלימוד תורה הזה מתקן את האדם לאורך ולרוחב. ומיישר כל הדורים בין האדם לקונו יתברך ויתעלה. ולכן אשרי אדם, אשרי חלקו, מנעים גורלו של מי ששוקד על לימוד תורה. תמיד יש ניסיונות, תמיד יש מעניות, תמיד יש סיבות להיבטל. חוכמה וגדולה של אדם שלא מפסיד. לא בטל אף פעם. לוקח סדר בקביעות, בדבקות. תפוס מניין שאחרית נגיד ב6, קדימה. תחליט, אני קם ב4:30. מספיק להתרגל, להתפנות, להסתדר, תבילה במקווה, איזה שעה, שעה ורבע של לימוד תורה לפני התפילה, קצת חסידות לפני התפילה, קצת מאמרים של עומק, שפותחים את המוח והלב, מפה תפילה בעבודת נפש גדולה. ראיתי מרן החידה הקדוש, שכל מה שעשו תקנו לימוד של הלילה, בחצות, כל מיני זמנים מיוחדים, זה הכנה לשחרית. זה הכנה לתפילת שחרית. לכן אשרי אדם שלא מבטל דקה אחת מהתורה. ואין לך דבר גדול יותר מהמעלה הזאת. נזכה בזכות הרמב״ם. באדוננו רבי יעקב אבו חצירא, בעל ההילולה של היום הקדוש הזה. לקבע עלינו עול תורה. מתוך שנקבע עלינו עול תורה, כבר אמר התנא, כל המקבל עליו עול תורה מעבירין ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. עול מלכות, עול מיסים ורנוניות. כל הצרות השעבוד וכל מיני בעיות של האדם נפטרים אליהם. ועול דרך ארץ, עול אישה וילדים. היה פרנסה קשה, פתאום נפתחת, השתבח, שמו ברזים, חצם השמיים לתואר. שפע עצום נפתח. בזכות עול תורה, שמושיע את האדם מכל העניינים. ואשר האדם שהוא דבק, ומתמיד ומנצל את הזמן. רק שתהיה הכוונה תאורה לשם,
שמיים, בלי פניות, בלי שום נגיעה. העבודה של ישמע היא עבודה קשה שבמקדש. עבודה קשה שבמקדש. יש רק אדם שמגיע לבית כנסת בכלל בלי טלפון. שיר באותו. האמינו לי, לא יקרה כלום אם אדם שעתיים ביום לא נוגע בטלפון. מרוב שהיום נקשור אנשים בקופסה הזאת של טלפון, לא יכולים דקה בלה, אפילו באמצע עמידה. כל הזמן תראה, תסכים איתו. זה ביזיון גדול. זה סותם כל המבואות של הנפש האלוקית. כל המבואות של הנפש האלוקית. הכל, גם יש, היה איזה סיכוי לאדם יום אחד להתפתח, המציאות של טלפון, בקרבת האדם 24 שעות, סותם את כל המבואות של הנפש האלוקית. תראו כמה אנשים יפה תואר בשבת. אנשים של שבת זה לא אותם אנשים של חול. אותם אנשים, היה אומר רבא בשבת יפה תואר, למה? אין להם טלפון. 24 שעות, אתה יכול לנתק בן אדם. אתה פתאום מתחיל לדבר עם בן אדם, וואו, מתחיל להיכנס לעולם. נכנס לחוויה אחרת. מה, כי הוא אוכל? מה, באמצע שבו הוא צם? הוא לא צם, הוא גם אוכל. מה אתה חושב? אלא מה? מציאות שהאדם מתיישב בדעתו. זה נקרא בלשון הרמב״ם שתתכונן דעתו עליו. גם, אישה שרואה שבעלה קיבל עליו עול תורה. הוא חליט, יש יור של הרב בשעה X, והוא מתמיד. היא תעמוד פעם, פעמיים, חמש, עשר בדרך. שמע ככה, ככה, היא תראה שהוא דבק במטרה, תחזק אותו. היא תבין שהוא רציני. אישה צריכה לדעת, והיא חייבת להרגיש, שבעלה הוא בעל עמוד שדרה, ולא מתכופף מכל דבר. והיא תעריך אותו פי מאה, ותאהב אותו פי אלף, אם היא תדע שהוא דבק במטרות שהוא מציב לעצמו. הוא לא מתנדנד. שלום בית מתערר, שירה אותו שעה למעלה, שעתיים למטה. שם היא תזלזל בו. היא לא תעריך אותו. אישה מעריכה את בעלה, שירה אותו דבק במטרה, ולוחם ומצליח. יש התמודדויות אז מה? אף אחד לא גדל בלי התמודדויות. סיפרתי לכם על הרמב״ם הרבה סיפורים היום. היום שעה וחצי רק אמרתי לכם אגדות על הרמב״ם. למרות שתכננתי מהלך אחר לגמרי, מת השם. אבל הקדוש ברוך הוא רצה שנדבר על הרמב״ם, יהיה כל השיעור היום במעלותו של הרמב״ם. הוראות אלינו. זה דרכי חיים מה ששמעתם. זה דרכי חיים. ככה בונים בית, ככה בונים נפש. אדם שיתרגל לגשת לעבודה שלו, למלאכה, לפרנסה שלו, מתוך סדר מסודר, עקביות של לימוד תורה, של תפילה, של בית, לכל אחד הזמן שלו. האדם הזה בחיים לא יראה בעיה בבית. שלום בית מתערער, שהסדרים מתערערים. רבול בכותב על אישור, צל מוות ולא סדרים. כל הנפילות מתחילים בבית שמאבדים סדר. שיש סדר יום, זמן קימה, זמן שינה, זמן שיחה, זמן דיבור, זמן של חינוך, זמן של לימוד תורה, זמן של אכילה, לכל דבר יש זמן. היה רמב"א, הרשב"א, אבא מספר עליו השלום על הרשב"א. הרשב"א היה אב בית דין, היה גם רב העיר, גם ראש הישיבה, והיה גם רופא. והיה עמוס, עמוס, עמוס לעיפה. עמוס, עמוס, עמוס. עמוס. שמו פלא. היה מספיק כל יום לשבת שעה עם אשתו. יש לו עשרות תיקים בבית הדין, וגם ברבנות, וגם ראש הישיבה. גם היום עושה ארבע שיעורים ביום. צריך גם להכין את השיעורים. קיצור, היה צריך יהיה ממש של 80 שעות, מכניסה הכל ב-24 שעות. היו תמהים עליו התלמידים, איך הוא מספיק גם לשבת עם אשתו? אמר להם, זה הדבר המעמיד. מפה שואבים כוח לכל היממה. השעה הזאת ביחד, זה הברכה. אמרו לו, איך אתה מספיק הכל? אמר להם, אני עושה הכל לאט. מה? אתה עושה הכל לאט? אם אתה עושה לאט, צריך לא להספיק. אמר רבא, תשמע, תראו כמה הם היו חכמים.
אני אעשה הכל לאט, ואז מה? מוביל את הנפש. יש אחד, חושב 4 פעמים, אבל עושה 1. מקבל החלטה, אחרי שהוא בדק את זה, 4 כיוונים. אז הצעד שלו חכם ונבון וקולה על המטרה. אבל יש אחד פזיז, וריק רעיון, מיד רץ עושה אותו. בסוף מגלה שזה טעות, אז חוזר בו, אז הולך לשם. כמו אחד, קרא לגנן. אתה רואה את העץ הזה? זה מפריע כאן. תעקור אותו, שים אותו שם. מה אכפת לו? מקבל כסף. טוב, עקר אותו שם. אחרי ימיים, תשמע, זה לא מתאים, אין כאן שמש. תעביר אותו לכאן. עוד פעם, זה לא מתאים, יש קור. תעביר אותו לשם, מתי מת העץ. ויש אחד, לפני שעושה מעשה, עבר קרא לעקור את העץ, בוא נבדוק. מה יש שם? אין שמש. פה יש הרבה קור, זה לא מתאים. פה יש ככה. אז תשאיר אותו כאן הכי טוב. הוא חושב 4 פעמים. אני עושה לאט, כי אני חושב. לכן היה להם ברכה בזמן. הם לא היו פזיזים. וזה הכוח שלנו. מתון, מתון 4 מאזות שוויה. המתינות שלנו. המתינות נובעת מיישוב הדעת. יישוב הדעת נובע משלווה פנימית. שלווה פנימית נובעת מתוך אמונה שכל מה שקורה איתנו לטובתנו. המציאות הזאת, וכל המרכיבים שאמרנו עכשיו, הם יוצרים מציאות של שמחה בלב של האדם. אם אחד הרב עובדיה אמר לאבא שלי, הרבה פעמים קשה לו באיזה דברים היה קורה לאבא שלי. אז אם אחד השיחות שהוא קרא לו, שב איתו. אז אמר לאבא שלי יום אחד, העולם חושב, היה קורא לו חכם, החכם, העולם חושב שיש לי זיכרון. אמר לו בטח, כאילו, אמר לו לא, יש לי שמחה, אני אדם שמח. עוד הוא מדבר, אתה מתחיל לרקוד איתו על הכיסא. ככה. זכותם מגנה עלינו, יעמדו מליצי יושר עלינו, נזכה להידבק באורחותם ודרכיהם הקדושים. להקנות את זה בליבנו ונפשנו, בנשותנו היקרות, בבנינו היקרים, בנכדים היקרים, לראות דורות ישרים מבורכים, כולם זרע ברך השם, תתברך הפרנסה שלכם, אלו שהגיעו הילדים לפרקם יזכו להקים בית בקרוב ממש, אלו שצריכים איזה בנים זכרים יזכו בקרוב ממש, אלו שצריכים ברכה בפרנסה שבקרוב ממש, אלו שצריכים שיהיה זוגיות יותר שמחה בבית, אלו שצריכים דירה רחבה מרחיבה דעתו, שיהיה להם גם בקרוב, וכל אחד מה שצריך ישועה, שיזכה זכות הרמב״ם בקרוב ממש, והייתה לה' מלוכה ובגאולה הקרובה במהרה בימינו, אמן כרצון. אבל גם ברכה לרבי שלום, איפה רבי שלום שלנו? שמוסר נפש לשיעור הזה כל חודש, מארח אותנו בכבוד, יזכה לאריכות ימים, לבריאות טובה עם הרעיה היקרה, חופה של הבנים והבנות, הילדים כולם, נכדים יפים וטובים, וכן יהיה רצון ונאמר, אמן. משגיח מן החלון מגשים את כל החלומות, וגם כשהוא מסתיר פנים, אותו מציץ מן החרקים.